סבי מצד אמי, קרים עטר, נולד בדצמבר 1930 בבגדד, בן יחיד למשפחה יהודית שדיברה רק ערבית. אביו ניהל חנות צדקית למוצרי תפירה, ואימו עבדה כתופרת עבור נשים ערביות עמידות. הוא חונך במוסדות ליהודים בלבד. מדי יום מאבטח שנזכר לידי הוריו ליווה אותו לבית הספר. הם חיו בשכונה מוסלמית והיו מכרים של מספר שכנים מוסלמים. כשפרצה מלחמת העולם השנייה באירופה, הוא הרגיש שיחסם של חבריו הופך קר וזר. ב-1941 הפך השלטון בעיראק זמנית לרפובליקני, אחרי שנים של משטר מונרכי. עם זאת, השלטון החדש היה בלתי יציב ונועל מאחורי הקלעים בידי רשיד עלי אל-קלאני. לאחר זמן קצר בשליטת אל-קלאני, הכוחות הבריטים השיבו את מוסד המלוכה. במהלך חילופי השלטון, פרצו פרעות הפרהוד בשני ביוני. סבי זוכר עדיין את אותו היום. כשפרצו הפרעות, המשפחה עוד התגוררה בשכונה ערבית. סבא מספר את סיפורם של יהודים רבים שנכלאו ועונו, של כסף שנסחט מאוכלוסייה היהודית למאבק בכוחות הבריטים. המשפחה הסתגרה בביתה וניסתה להימנע ממגע עם זרים. בליל היום הראשון מספר יריות נורו על הבית, והוא נזכר כיצד למחרת הוא גילה קליעים נעוצים בקיר מעל ראשו. מאוחר יותר באותו היום, מצעד מחאה המוני חלף ליד ביתו. ילדים, צעירים ומבוגרים, כולם אוחזים בנשק. רובים, גרזנים, פטישים, אלות וחרבות. הוא מתאר את הצעקות ששמע, "איטבח אל יהוד, טבחו ביהודים." איך הם חיפשו את בתי היהודים בשכונה במטרה להורגם, למרות שאלה לא עוללו להם כל רע. סבא נזכר שעמד ליד הבית, צופה בהם, אחוז אימה מברק החרבות. מישהו כיוון את ההמון הזוהם לבית יהודי בקצה הרחוב. הוא צפה במוחים שוחטים את היהודים כאילו היו חיות. הוא אומר שאז הבין שהוא צריך לעשות משהו בנידון. הוא הצטרף לתנועה ציונית, ארגון שניסה להגן על היהודים בעיראק, ללמד אותם עברית, ובסופו של דבר להעלותם לישראל. המשפחה עזבה את השכונה המוסלמית ב-1942, אחרי שהחנות של אביו נבזזה. עד ההגירה לישראל, מדינה עליה חלה מאז שהיה קטן, הם התגוררו בדירות שכורות ליד יהודים אחרים. הם עלו ב-1951, עוזבים את רכושם מאחור. ארגז אחד של חפצים מותר לכל משפחה. מזוודה שלא שקלה יותר מ-20 קילוגרם ולא כללה זהב, תכשיטים או כסף. המשטרה החרימה את הרכוש הנותר. הוא הגיע למגדל גד בשנת 1951 ושרת בצהל כחבלן בחיל ההנדסה. לאחר מכן למד בטכניון בחיפה. ב-1963 התחתן עם סבתא, אהובה חדד, שנולדה גם היא בבגדד. ביתו של מנהל תחנת הרכבת, שאני נקרא על שמו. הם הביאו לעולם שלושה ילדים, גילת, אלי ויעל אימי. סבא עבד כמהנדס, במיוחד בהנדסת כבישים, וסבתא כאחות. היום יש להם 10 נכדים, ובקרוב הם יחגגו 50 שנות נישואים.